שלך. יש לך קו שם, יש לך פינה דפוסות כאלה אחרי. זה טוב שיהיה. אנחנו מזמן, עזוב, שתי קפה? מי עשה את הגוונים? ממש יפה. לא, זה הצעה חמים. חלה, תגידי משהו טוב. טוב, מה נשמע? מה שלומך? יופי, תודה. יופי שתהיה בריא הבן. שלום בשמחה שלך. לבוא ולשמח בחתונה שלך. לבוא בחתונה שלך. מעלום, ושיהיה לך עבודה טובה. זה זוג חברים שלנו. בן של רופא. היה חבר של אורי, שביעים. מה? לא מרגיש נובמבר. יש לו עין חולה. מכירים שביעים. אני מכיר את זה, אני מכיר את זה. ממש מכיר אותך. היה חבר של אורי. הוא עדיין חבר של אורי. הוא חבר של חברים שלנו, והיינו לצפות ما نسينا نجيبه شلون؟ ايش تقول الساعة وانا هذا؟ نجيب لك ما بين السنين لما بإذا شو ما ما يسمع عليه بس هايو أخي يعرف לא, יותר טוב לך, פה את מדברת, את שוכחת, תאמין לי. יאינו. מי הפלאן של רגע. חיר הוא יאנו, הסרפון הוא לא מה? על המימונה, מה את אומרת? על המימונה? מי יעשה? אבל זה... סלם אותך בריא משה. לא יודע, זה אבא לו הבוש הזה בחיי. חלילה ממנו הוא סלם. And suddenly, two countries are at odds. China is on a roll. Political economy doesn't. 1980 technology long-range missiles and a fledgling space program. But look at it from China's point of view. On the war in Kosovo, America saw all the killing. China saw the United States intervene directly and militarily into a sovereign country that posed no direct threat to the U.S. מה ברמני אמרתי לכם, למה היא קורנה כל כך טוב ושם לא טוב, אולי יש משהו חפוי על ידה? אמרתם כן, פשוט נראה احنا كنا نيجي محمد فارس נכון, לא כל אחד, לא משפיע על بدك مكرة وشيشتين واحد يبقى أعطاك هذا يحبوا الصغير missiles to protect themselves from the Indians. مش صفر נו, חמש אוקיי לא, יצא הפסח, מה 5? ما شاء الله ايش ما شو بصير כבר מקבל את שם. ليش لا بس ما تمنع لازم يعبرانس لازم نساعد الجديد دارو طولة كريمة أمين זוז ממול זה, זוז, אני מפעילה את זה, לא עושה תעמוד מול נו, מה יהיה? איפה יש סוכר? לא, זוז! איפה את שמה את הסוכר? הנה, תשים לך, תן לך תראה לי מה התחילה אותה לך לנו בשביל פה לכדור 2 בטח לא, זה משפחה שלך, זה יכול להיות لا هي خبرين مسكينة أبو شوارع إشي قاعدة לא, אגיד לך את האמת, תמה, כל החדר שלה, איפה שהיא סידרת, אני צריכה לראות את הספר. כן. הנה הספר. נמצאת במקום השישי, גם הכל מתקנים של بس התעמוד. أنا أخذت عليه אני לגמרי, עכשיו חילקנו פה ושמה וספירים. לא, אני הולכת לראות את הספר.
התקשרו לבית שלי, ביטלו מספר טלפון שלי. איך אגיע לעלימה אחרת? אז באה, בזמן בחיים בגודל מה אני אחרי בחיים? דיברה לי אחות, היא אומרת דיברה אותי, אני לא הייתי בבית. אז דיברה לך ניגון בבית מישהו? לא, אמרתי, סיפרתי לך בהתחלה. ישבתי עם חבוק ידיים. לא, חבל. היה לי גם תחכילה, גם יהיה לך נעים איתה. רגע, בטח שלי כאילו יש דבר כזה. לא חושב. איזה משהו. התקשרו, אמרו לה, יש לך חופש, שינה רעי. בדיקת הדם מעלה. אני לא יודע. זה טוב היום, באמת. חזר לך צבע הפנים, נכון? נכון ליאם? כן, בטח. לפני יומיים ואיזה שום. על עצמך וזה תראי جيت بات يا باكي وقلبته البيت كانت عندها الدودة لو بالسيدة بنتها كمان هاي هم ساعتين شمرتوها ساعتين هم خلي نحن كمان عسلك الطبوط شلها أنا بدي أفضل شيء ايش هذا؟ هذا حبيبي بس هي نسوي له לא, לא נשוי. יש לך ללמוד בערב משהו? לא. ברוך השם. מחר את הולכת לעבודה? תודה לי. יום חמישי אני הולכת לבעיה. חודש יש פה מופע חידני, יש פה עשרת אליי. אז רק לא לעצמי. ג'ית הסעה, קראתי לי, תשבי במקום שלך ואנחנו נטלטל בעניינים. אבל יורד לפסח. די פסח, אני באה לפלאפל היום. באמת. כן, זהו, יצא. הזהות שלי אולי עומד עליהם מעל משפחת שירי. זאת האחים פה. באמת? מה פשוט? אולי זה לא בעלה. פעם בחיים כאלה. יש מכאן לדור לכם. אבל פעם ראשונה ראיתי את זה, באמת לא ראיתי עוד פעם. טסו מעונה. ספחו, הללו. הלו. ספחו הללו. בטח. ממונה. ממונה. את יודעת, הוא מקליט עכשיו, תראי אותה, מה שאמרה. תראה את זה ליאור.